להגיד, המחבלים ש... המחבלים לא, סיימנו את ההצבעה. שנייה, זה בסדר, בבקשה. ביקשתי אישור. בבקשה. שתי דקות. דקה. המחבלים שרצחו את בעלי, היו חוליה שרצחה עוד 3 חיילים, רצחה עוד אימא ל8 ילדים, רצחה עוד 2 בחורים. בבית המשפט, אחרי שתופסים אותה, את אותה חוליה, עומד מפקד החוליה, ונושא נאום, מבקש, אחרי שהוא קיבל 7 מעשרי עולם, הוא אומר, אני, זה לא מפחיד אותי, המספרים האלה שקבעתם פה, אנחנו אומה חזקה, ואנחנו יודעים, אני הולך להשתחרר, וכל החוליה הזאת הלך, אנחנו, הפעילים האלה, הוא קורא להם, אנחנו נשתחרר בקרוב, אתם אומה חלשה, כך הוא אומר. ולצערי הרב הוא צודק, כי 1.5 שנה לאחר מכן, 7 מעשרי עולם הוא קיבל, הוא משתחרר מהכלא. אוקיי, הוא וכל החוליה. אנחנו צריכים להבין, הדבר הזה, שיש אפשרות כזאת, שהם מבינים את, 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 את החולשה, החוקים האלה, הם חוקים, אחי, איך הוא אמר צדק? המילה היא צדק. אין צדק. ובכלל, אני רואה פה את אחמד טיבי יושב עם מייצר פה דיון שכולו מבוסס על שקר אחד גדול, ואנחנו חייבים להבין את הדבר הזה ולשמוע את האמת ולא להתבלבל. אז ברוך השם, אני כל כך שמחה שהדבר הזה קורה, ובאמת אני חושבת שפה נעשה איזשהו קצת מן הצדק, וזה הצד הראשון. יש עוד מה לעשות שם. תודה רבה.